בואו נעשה ביחד מוברש. השיער עם מחלקה, אז אני עושה פן בשורשים, מדביקה תוספות שיער בגוון שלה בדיוק, ועוברת לעשות מתיחה משני הצדדים. אני מחלקת את חתיכת השיער לשניים ומגלגלת גלגול חבל. לוקחת חתיכת שיער נוספת וסוגרת את שניהם בגומייה קטנה, ומותחת חזק. ככה בעצם יש לי מתיחה משני הצדדים. אחר כך אני עוברת לעשות ניפוח בקודקוד, כדי שמהפרופיל השיער ייראה טוב ולא פלט מדי. ולאחר מכן, אחרי שעשיתי את הניפוח, אני מלטשת היטב, ועוברת לשים קרם של אוסיס, הכנה לבייביליס. שמה ספרי טקסטורה, ועוברת לעשות בייביליס. אני עובדת עם בייביליס בקוטר 25, מגלגלת. אחר כך אני בעצם מקררת את הבייביליס בידיים. אחרי שסיימתי לגלגל את הכל, אני מברישה. מוברש מאוד מאוד אוהב תשומת לב, ולכן אם לא יוצא לכם כמו שאתם אוהבות, פשוט תמשיכו להבריש עד שאתם מגיעות לתוצאה הרצויה.